לפעמים קצת המצב בבית מתערער, הבריאות חלילה, זה משהו. זה רק ניסיון. אם אתה פותח באשר או פותח ברופא. דווקא אותו רופא ואותו גדול וענק ששמו הולך לפניו, דווקא אותם טועים על ימין ועל השמאל. מחדלים רפואיים בלי מספר. השם הציל אותנו שלא ניפול לידי הרופאים לעולם. שלא נצטרך אף פעם לרפואות. יתמיד בריאותנו ובריאות עם ישראל אחינו תמיד, נשלח רפואה שלמה לכל החולים. אבל חליל האדם צריך לרפואה. איך ידע אם מלאך רפאל עומד לימינו של הרופא, ואז מה שהוא יעשה הוא יצליח באדם יבריא? או חלילה מלאך המוות עומד לימינו של הרופא הזה. והדרך ברורה מאוד, יש לו קיצור דרך רציני מאוד. גם מסייע שלא יהיה זיום במחלקה, אז הוא משחרר מהר, משחרר תרתי משמע. פעם למטה, פעם למעלה. איך תדע? שמעתי מאבא עליו השלום. תגיע לרופא, אפילו מומחה הכי גדול. תראו אותו מדבר בגובה העיניים, על ביתן, נוח. לך איתו. מלאך רפאל ימינו. ולמגס רוח, תרק מנו, כי מלאך המוות שכן שלו. כמה ניסיונות עוברים בחיים. פעם בלי הנערה עסקים, פרוחים עד השמיים. תיגע בחול יהיה זהב. פעם תיגע בזהב הופך לחול. זה באותו אדם. יש ימים שאדם לא יודע מה עושים בכסף. ויש ימים שהוא מחפש פרוטות לקנות לחם. זה אותו אדם. זה חלק מהגלגל של החיים. הסודו וישמחו כי ישתוקו. והאמינו בהשם.